שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות. הסיפור שאני רוצה לספר היום זה סיפור מבהיל. סיפור שאם הלכתי לארגנטינה רק כדי לחיות על הסיפור הזה, זה היה שווה. השבוע שעבר היינו מוזמנים אצל השגריר של ארצות הברית בארגנטינה, והוא יהודי, השגריר יהודי, ודיברנו על יהדות, דיברנו על כל הדברים, פוליטיקה, כל מה שיש צורך לדבר, דיברנו. ומי ליווה אותי? ראש ממשלת ארגנטינה, הדוקטור אדון מנסור. אז הוא שליווה אותי, והוא ידיד שלי מהרבה זמן, אז היה קידוש השם גדול. הקידוש השם שהיה, היה שולחן מלא אוכל, אבל אני שתיתי כוס מים. חס וחלילה, אמרתי להם אני אוכל כשר, הצטערו למה לא חשבו על זה, אבל על כל פנים, זה ככה, קדיש שם שמיים. טוב, ומה שמאוד הערכתי, ששגריר של ארצות הברית בארמון, איפה הוא, של השגרירות, היא שמעה ספר תורה שהאימא שלו נתנה לו, והוא שמע ממש בחדר הגדול, אפשר לו את זה, ממש, זה כבודה של התורה, ממש אמרתי אותו רגע, אנחנו פה חיים תקופה של משיח, כך אמרתי. תקופה של משיח, שכבר מעכשיו העולם יתחיל לדעת שיש דין ויש דיין. שאלו את אדון מנסור, מה הסיבה שאתה קרוב ליהודים? ראינו שכל פעם שרבי דוד פינטו בא, אתה בא לראות אותו, ואתה הזמנת אותו לבית אצלך, ושלחת לו מטוס פרטי, ומה הקשר ליהדות? שמענו שעזרת לבנות בית הכנסת בתוקומן, איפה שהוא גר, ואז הוא ענה להם, החיים שלי הם בזכות איזו אישה יהודיה, שהלכתי לבואנוס איירס ללמוד דוקטורה, לפני 25 שנים, חיפשתי חדר איפה לגור, אני עני, לא היה לי כלום. היום ברוך השם אני יש לי מצעים, אבל פעם לא היה לי כלום. והיא עזרה לי למצוא חדר, היא אישה יהודיה, שהייתי דופק בדלתות לחפש איזה חדר איפה לגור. ודפקתי גם אצלה בבית, ואמרה לי שהיא תעזור לי, ועזרה לי, ומצאתי חדר קטן. ובמשך כמה שנים הייתה מזמינה אותי, הייתה נותנת לי לאכול. אחרי כמה שנים, הייתי צריך עכשיו, קיבלתי את התעודות שלי, ועכשיו רציתי לעבוד, והכרתי מישהו בממשלה, והתחלתי קצת להתקדם, אז באתי להגיד לה שלום. וראיתי אצלה בבית ממש בלגן, אישה זקנה. אמרתי לה, אני לא יכול. לנסוע מכאן בלי שאני עושה קצת סדר בבית שאצלך, לעזור לך אני והחבר שלי. היא שמחה. אז התחלנו לנקות, והתחלנו גם למצוא קרטונים, לזרוק, דברים שהיא לא צריכה, וכל פעם שואלים אותה, את רוצה זה? לא, ממש עשינו סדר בבית, נשאר איזה ארון, שם היו שם גם קרטונים, פלסטיקים, ו... עליתי על איזה כיסא, והוצאתי משם משהו כבד. הוציתי מה שהיה בפנים, היה שם איזה קערה. אמרתי לאישה הזקנה, את צריכה את זה, זה איש חלודה, זה מה... אז היא אמרה, התחילה לבחות. אז שאלתי אותה, למה את בוכה? אמרה לי, זה הקערה של ליל הסדר של פסח. בקערה הזאת אני ניצולת שואה, בקערה הזאת
ההורים שלי היו עושים פסח, ואני התנתקתי מפסח הזה הרבה שנים, הרבה שנים. אתה מזכיר לי את הפסח של ההורים שלי. אז הוא אמר לה, מתי זה פסח? אני לא יודעת, אני אתעניין. התחיל להתעניין, מצא שפסח זה אותו ערב. אותו ערב זה פסח. אז מיד התחילה לבחות, אולי זה סימה מן השמיים, שאני צריכה לעשות פסח. ניקו את הבית, זרקו, פפפפפ, ניקו את הקערה. הלך, הוא והחבר שלו, הייתה, ברוך השם, יש קהילה גדולה בארגנטינה, הייתם, אז בזמנו היו איזה 150 אלף יהודים. מיד הלך, עשו קניות, הלך ועשו קניות לבית, והייתה כל כך שמחה שעברה ונשארנו אצלה בשביל פסח. רבותיי, תשמעו טוב. תשמעו טוב, רבותיי. תשמעו טוב. אדון מנסור אמר לה, את עזרת לי לחזור להיות בן אדם בזכותך. אני עכשיו יש לי דוקטורה, אבל גם אני עזרתי לה למצוא את היהדות שלה, למצוא את החג שלה, את הפסח שלה. כל אחד עזר לשני. ואדון מנסור אמר, אנשים חושבים שהיהודים הם רק גנבים, הם רק קפיטליסטים, הם בעלי חסד. היא לא הכרה אותי, עזרה לי. לקח אחריות על החדר שלקחתי. הייתה נותנת לי לאכול. מאיפה היא מכירה אותי? היא לא מכירה אותי. ומאז התקשרתי ליהודים, ותמכתי בה כל החיים שהייתה חיה, וכשהיא נפטרה, קברתי אותה בבית העלמין יהודי, כמו שרצתה. עד כאן סיפר אדון מנסור, דוקטור אדון מנסור, ראש ממשלת ארגנטינה. טוב, זכות, אתם רואים רבותם מה זה פסח? כשזוכים מה זה פסח, שווה. לזכור פסח, זה לזכור יהדות. ההתחלה שלנו התחיל מפסח. שישים ישמור אתכם, ברכה והצלחה, מקווה.